אנחנו חושבים שזה חשוב לבוא דווקא למקומות שחוגגים ומציינים את יום העצמאות, כדי באופן אקטיבי להזכיר לישראלים שהעצמאות של המדינה היהודית בעצם נקנתה במחיר החורבן האדיר של הפלסטינים. האם אתה יכול לשאת את הנקבה? אני מקווה שאנחנו בכיוון הנכון, איזשהו תהליך שהביא איזשהו שינוי, שיום אחד נוכל לחגוג איזשהו חג משותף לכל המדינה.